קיבלתי החלטה לקנות רכב בערך לפני חצי שנה. ואז התחלתי לחפש שהרעיון היה להתביית על מכונית מיני, או הקיה פיקנטו, או פז'ו 107, או סיטרואן C1. האמת היא שחיפשתי מידע גם באתרים, גם באולמות תצוגה. בסופו של דבר הגעתי לאתר אוטו. באמת מילאתי שם פרטים, שהציפייה הראשונה שלי הייתה שינסו למכור לי ייעוץ, כמו שעשו מקומות אחרים שחיפשתי. האמת היא שחזר אליי בן אדם יחסית נורא מהר, חזר אליי עם הלוטו היום למחרת. הוא היה מאוד מקצועי, הוא הכיר מאוד מאוד טוב את כל סוגי המכוניות שרציתי, הוא נתן לי ייעוץ. בסופו של דבר קניתי את הקיה פיקנטו. אני מאוד מאוד מרוצה מהרכב, הוא רכב מאוד מאוד נוח, מאוד כיף לי לנסוע עליו, ובסופו של דבר הוא גם מאוד מאוד דומה להסבר שקיבלתי מאותו בחור שהתקשר. אז סחתיין.